ברשות מורה ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו, תבורכו בכל מיני דנתיו. נעשה הרצאה כמו שכתוב. נושא הרצאה כמו שכתוב פה זה התשובה כיצד, ואני רוצה ברשותכם להתייחס לדברים שכולנו מכירים מהמפורסמות שכתב אותם הרב קוק על התשובה הכללית והתשובה הפרטית. ואני רוצה ברשותכם להתייחס לכל נושא התשובה כיצד דרך מזמור אחד בתהילים, שלפי דעת הארי, וככה נוהגים בהרבה מקומות, הוא נפילת אפיים. נפילת אפיים זה מזמור כ"ה בתהילים, מי שיש לו תחת היד יהיה הרבה יותר קל לעקוב אחרי השיעור. נפילת אפיים, פרק כ"ה בתהילים, לדוד, אליך השם נפשי אשא, אלוהי בך בטחתי על לבושה. זה פרק שמדבר הרבה על מחילת חטאים. כן, אם יש לכם עוד תחת היד. בטלפונים יש היום, בכלל, זה הרבה יותר פשוט. כן? ואחד הדברים שהופיע בספרים, שהתוכן הזה של נפילת אפיים, של פרק שעוסק במחילת חטאים, הוא למעשה ניסיון לרדת לעמקי תחתיות, שבגלל זה נופלים אנשים על פניהם, ולרומם משם את כל הנפילות שלנו בחינת תשובה מאהבה שהופכת זדונות לזכויות. אז זה לא דבר פשוט, זה אולי אפילו קצת מסוכן לומר את המשפט הזה, להפוך זדונות לזכויות, נותן להם בדיעבד איזושהי לגיטימציה, ולא רחוק מכאן זה המקום שבו צמחה השבתאות שאמרה, אם כך, אז לכתחילה נעשה עבירות, וזה כידוע היה בסיס לנפילה גדולה, אז אנחנו, אחרי ששמנו את הגדר ולומר, זאת לא הדרך, אז אם כן, מה הדרך? מה הדרך של תשובה מאהבה שהיא הופכת זדונות לזכויות? אז אני מציע לכם להתבונן בפרק אם הוא תחת אתכם, ואם לא אני אקרא. מה ששמתי לב שיש בפרק הזה, זה פשוט חזרה שבע פעמים. חמש פעמים על המילה דרך, פעמיים על המילה אורחות, שזה דבר שאין כמותו בכל ספר תהילים, כן? דרכיך אדוני הודיעני, אורחותיך למדני, אדריכני, זה גם דרך, אדריכני בעמיתך ולמדני, כי אתה אלוהי אישי אותך קיוויתי כל היום. זכור רחמך אדוני וחסדיך כי אם עולם המה. חטאת נעורי פשעי עד תזכור, כחסדך זכור לי את אדוני ותאהבך אדוני, טוב וישר אדוני יקן יורך חטאים בדרך, ידרך ענבים במשפט. וילמד ענבים דרכו. אני לא צריך להדגיש לכם את כל הפעמים שהביטוי דרך חוזר, ושוב, כל אורחות אדוני חסד ואמת, לנוצרי בריתו ועדותיו, אתם שומעים גם אורחות וגם דרך, וכאן הבן שואל, כאילו, מה זה כל כך משמעותי, האמירה הזאת היא דרך, אורחות, למה זה דבר שמסגל מחילת חטאים. איך זה עובד? איך זה שאדם מכיר את דרך השם, איך זה עוזר לו לתקן את החטאים שלו? וכדי להבין את זה, אנחנו צריכים להבין שיש מהלך אלוקי בעולם. יש מהלך אלוקי. אלוקים יש לו תוכניות. הוא לא סביל, סטטי. אלוקים מוליך את ההיסטוריה, קבע תוכנית,
מששת ימי בראשית, קורא הדורות בראש, הוא שותל את האנשים שהוא רוצה לאורך הדרך, וגם לפעמים יוצר בעם ישראל התמודדויות לא פשוטות. חז"ל מדברים עליהם. חכמינו מדברים על כך שכאשר משה רבנו בא לי לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא על חטא העגל. חטא העגל מוזכר בתורה פעמיים, סרו מהר מן הדרך, גם בשמות וגם בדברים. וכשמשה רבנו רוצה לתקן, הוא אומר, ריבונו של עולם, עוד יהיה לי נא. איך זה פותר את הבעיה? עוד יהיה לי נא את דרכיך? שר אומר, מה יש בדרך שהוא מצליח לחולל תשובה? חכמינו מספרים שפעמיים עמדו סנגורים לעם ישראל, אחד משה בחטא העגל, אחד אליהו בהר הכרמל. משה רבנו אומר בחטא העגל, הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אתה השם. כסף הרבית עליהם, וזהב עשו לבעל. חכמינו אמרו, משל לאדם שלקח את בנו, הרחיצו, סחו, תלה לו תיק של זהובים על, על צווארו, או שיבו בפתח של, לא נעים לומר, כן, זונות, מה יעשה הבן ולא יחטא? הוא אומר, ריבונו של עולם, זה מה שעשית להם. לחצת אותם, סחת אותם, האשמת אותם, הצבת את הפיתויים מוליניהם, זה לא פותר אותם, אבל אתה מה עשית? נו, זה, מה? אותו דבר אומר אליהו הנביא, ואתה, ריבונו של עולם, הסבות את ליבם אחורנית. בהר הכרמל, עם עם שפוסח על שתי הסעיפים, אליהו הקנאי הגדול, שנלחם ראש בראש מול אחאב, והוא בסוף אותו תהליך שוחט את נביאי הבעל ואת נביאי האשרה 400-450, בתקיפות שאין כדוגמתה, מנסה לייצר את ישראל, שלוש שנים בצורת, ולא יורד מטר כי אם לפי דברי, ממש בתקיפות, שאין כדוגמתה, עומד בחזית מול החילון של איזבל, לא חילון, עבודה זרה של איזבל, הוא בא לקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, זה אתה, זה לא היא בכלל. איפה זה תופס? צריך להבין שיש פה מהלך אלוקי. ומשה מבין את המהלך האלוקי. וכשהוא מבין את המהלך האלוקי, הוא יכול לסרגיע על העם ישראל, להוציא אותם מתוך הבוץ הזה. מה הוא עולם מהלך אלוקי? מהי הדרך שבה אלוקים מבין את העולם? הרי הקדוש ברוך הוא שמע להם. שמע גם למשה ושמע גם לאליהו הנביא. המהלך האלוקי הוא מהלך לא פשוט. נוכל לדבר עליו בהקשר של יציאת מצרים, אבל אפשר בהחלט לעשות העתק הדבק לדורנו. בואו נדבר עליו ליציאת מצרים, שזה דבר קל, כי זה מרוחק, כן? יוצאים בני ישראל ממצרים. בהתמודדות הראשונה שלהם, הם עומדים מול המצרים שרודפים אחריהם. אומר משה, אומר הקדוש ברוך הוא, השם ילחם לכם ואתם תחרישו. אגב, מקרה יחידי. אומר אבן עזרא, שואל ומתרץ, שאלה שכולכם מכירים, ורק ייתכן ש600,000 איש לא מצליחים להתגבר על 600 רכב ברזל. כל אחד ירים אבן, יזרוק, נגמר הסיפור. מה הסיפור הגדול? 600,000 גברים לבד לוחמים. 600,000 לוחמים מול 600 רכב ברזל, כאילו מה, תעשו אפצ'יל, הם עפים. שואלה אם אלה את השאלה, והתשובה היא צועקת. אומר, מה אתה דורש? מדובר ב-600,000 עבדים.
מסוגלים לזרוק אבן על 600 רכב ברזל. אנוסים, פצועים, מצולקים, אפשר את כל הסנגוריה בעולם אומר, אבל זאת העובדה, אין ברירה, השם ילחם לכם ואתם תחל ראשון. אבל זה הכמול, זה לא הפתרון. עם ישראל צריך בסוף ללכת קוממיות. עם ישראל צריך בסוף לנצח את 31 מלכי כנען, לנצח את הענקים, בשביל זה הוא צריך חוט שדרה. איך יוצרים להם חוט שדרה? דבר נא באוזני העם, ויקחו איש ואת רעהו, ואישה מאת רעותה, דבר נא, אין נא, אין הלשון, בקשה כולכם מכירים את הגמרא. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אני מבקש ממך. לפני שהם יוצאים, שיקחו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, כלי כסף כזה ושמלות. שמלות, בגדי מצרים, במשך 210 שנה נמנעו מללבוש את בגדי המצרים. עכשיו הם צריכים ללבוש את בגדי המצרים? למה? לצורך מה? למה דבר נא? התשובה מאוד פשוטה. אומר ריבונו של עולם, אני צריך עכשיו בתהליך להפוך להם את הנפש השפלה לנפש גבוהה. אלו הביטויים שמשתמש בהם אבן עזרא. העם הוא נפש שפלה. אני חייב לתת להם נפש גבוהה. איך עושים את זה? אמצעים חיצוניים. תלבש בגדים של מלך. בהתחלה יכול ללכת כמו תחפושת, לאט לאט, תיישר את הגב. תן לך כסף, תן לך זהב, תן לך עושר, הרחיצו, שחור, תלה לו כיס של זוב עם הצווארו. בשביל מה? בשביל שתוכלו ביום מן הימים להתמודד, להיות עם. אין מצב שתהיו עם עם נפש שפלה. אומר ריבונו של עולם למשה, מה משה לריבונו של עולם? אני מבין מה עשית את זה, אתה ביקשת ממני. אתה אמרת לי דבר אליי באופני העם, נכון? אני דיברתי, הרמת אותם, זקפת תקופתם, תקומתם, התוצאה, עגל. והקדוש ברוך הוא אמר למשה, סלחתי כדבריך. סלחתי כדבריך. למה זה כל כך דומה לימינו? כי מי שמסתכל על תהליך גאולתם של ישראל ב-200 השנים האחרונות, זה ככה התחיל. הרב צבי הרשקל אישר, שמתאר את תהליך השיבת ציון, בספרו שיבת ציון. הוא אומר, מתי מתחיל תהליך שיבת ציון? אנחנו נוקרים בדרך הבעלייה הראשונה. הוא אומר לו, תהליך שיבת ציון מתחיל, כמו שהגמרא אומרת, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שעבוד מלכויות בלבד, כך כתוב בגמרא, כך נפסק ברבה מלכות מלכים. התהליך מתחיל בשחרור, והשחרור מתחיל במהפכה הצרפתית. בשוויון הזכויות, באותה שעה שהוציאו את העול מעל צבא היהודים. נתנו להם פתאום שוויון הזכויות. פתאום היהודים מהגטו, פרופסור למשפטים, סוחר בבורסה, שר בממשלה, מגלח את הזקן, זורק את הכיפה, סוגר את הסידור, אוכל שרימפס, אוכל, לא יודע מה. שוויון זכויות. זה התהליך הראשון. לו היה משה בא בדורנו, ומישהו היה מקטרד על עם ישראל, על תהליך ההתבוללות שהיה לפני 150 שנה, אחרי שוויון הזכויות, היה אומר לריבונו של עולם, אתה עשית את זה. אתה שחררת אותם לשעבוד מלכויות, זה מה שיצא. ולמה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? כי הקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים, המהלכים שלו הם ארוכי טווח. ובלשון משה רבנו,
בתפילה למשה, כי אלף שנים בעיניך, כיום אתמול, כי יעבור והשמורה בלילה. תהליך אלוקי הוא תהליך של אלפי שנים. אומר ריבונו של עולם, בסדר, אם זה המעבר ההכרחי שדרכו עם ישראל צריך לעבור, בשביל לקום כעם עם נפש גבוהה, נעבור אותו. אין ברירה. זה הדרך, שם נעבור. זה הדרך, זו הדרך האלוקית. אין דרך אחרת. אי אפשר. הלוואי, הייתי מאשיר אותם ולא חותים. אבל, איך אומר משה, אפשר, הבן לא יחטא. ברור שיש בחירה חופשית לכל אדם אם הוא חוטא או לא חוטא. זה מהלך פרטי, יש מהלך כללי. במהלך הכללי, זה המצב. אותו דבר אומר אליהו הנביא, ריבונו של עולם, ואתה סיבות על הטיבה המחורנית. הרבה שאלתי את עצמי, ובשביל גם אתכם, מלך על משה הבנו, על דורנו הבנו, מה הטענה של אליהו הנביא כלפי הקדוש ברוך הוא, ואתה סיבות על הטיבה המחורנית? אני אומר בחינת אפשר, ואתם תגידו את דעתכם, יש לעם ישראל תפקיד עולמי. כך נאמר לאברהם בתחילת דרכו ונברכו בחלקו במשפחות האדמה. כך נאמר לאברהם בעקדה, והתברכו בזרחה כל גוי הארץ. כך נאמר לו בברית המילה, לא יקרא שמך אברהם כי עם אברהם, כי אתה אב המון גויים, נכון? יש לך תפקיד בינלאומי. אנחנו נקרא בראש השנה מלכויות, צמיחות ושפעות. מה זה מלכויות? מלכויות זה שהשם הולך עליהם? זה לא הפסוקים של מלכויות. מה זה מלכויות? מלוך על כל העולם כולו. מלוך על כל העולם כולו בפודיך. נכון? זה מלכויות. עשר פסוקי המלכויות, לפחות חלקם עוסקות במלכות השם על כל העולם. וכל מיני מסר לקרוא משמיך, להפנות לך כל אנשי ארץ. יפה. המלכות הזאת היא ישירות מהקדוש ברוך הוא לאומות העולם, או עוברת דרכנו? מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? אם המלכות הזאת עוברת דרכנו, או ישירות, השם הולך מהעננים, מהרקיע השביעי, ישר לרומא, לונדון, ניו יורק, וכן הלאה. התשובה היא ברורה. מלכות השם עוברת דרך ציון, ותמלוך את השם מהרה על כל מעשיך דרך עם ישראל, דרך ירושלים, בהר ציון משכן כבודך, ובירושלים ומקדשך. משם מולך השם לכל עולם כמו שהיה בימי שלמה. וכמו שהיה בימי אחר. הגמרא אומרת על המלכים שמלכו בכיפה, מי מלך בכיפה? שלמה ידוע, אחאב. הגמרא אומרת אחאב מלך בכיפה, פירוש מלך בכל הכדור העגול הזה. איך? היה לו הרי צבא שתי חשיפי עזים, צבא קטן, אבל אולי צבא קטן, אבל ראש גדול. יכולת, שיח, וניהול, וחיטה, אני לא יודע להגדיר את זה, לא יודע להגדיר את אחאב. אין ספק שמדובר באדם סופר מוכשר, שמסוגל למלוך בכיפה, מסוגל לנווט את כל האימפריות סביבו. יש לזה מחיר. המחיר זה איזבל. המחיר הוא שאם אתה מתערבב עם אומות העולם, זה דו סטרי. אומר אליהו ריבונו של עולם, אתה ששמת לנו משימה לטפל בעולם כולו, מה ציפית? שאחאב יהיה יותר טוב משלמה?
תראה מה קרה לשלמה, כשניסה לממש את התפקיד הזה של אב המרובעים. נפל. אז גם אחאב נפל. ריבונו של עולם זה אתה ששמת לנו משימה כזאת. אלה דברי סניגוריה. אין ספק. הסניגוריה הזאת היא לא פותרת, לא מונעת את אליהו מלשחוט את 950 הנביא עובדי עבודה זרה. 450 ו-400, 950 זה נכון. 850 מהנביא הבעל והשבע. הוא קנאי, אין לו, אבל הוא קנאי בסתרי. הוא גם מקנא לכבודם של ישראל ומסנגר עליהם, ואומר לי, בונו של עולם, זה המסלול שאתה מוביל בו את העולם. ההבנה שלו ביעדה את דרכיך, שאני מבין מה אתה הולך לעשות, היא מאפשרת לי לסנגר עליהם ולהוציא אותם ממוות לחיים. אז אנחנו, בדור הזה, אולי עברנו, אולי עדיין עוברים את השלב הראשון, שלב של המעבר מנפש שפלה לנפש גבוהה, שהוא דבר לא פשוט, כי במעבר לנפש גבוהה יכול להיות בהחלט מציאות של שמעת אבית הקסית, והיתוש אלוה עשה בינבל צורי, יכול להיות מציאות כזאת. אבל אם אדם מבין את המהלך האלוקי, הוא עלול, הוא עשוי לא ליפול, ואם הוא רואה נפילה או נבעל, זה מה שקרה לרב קוק. שכשהרב קוק רואה את הנפילות הגדולות לפני 100-150 שנה, הוא לא מתמוטט. הוא מבין. זה חלק מהמהלך האלוקי שבסוף ניצא ממנו. הוא לא מבין ידיים מתייאש, הוא לא בורח מבינסבור. הוא מבין שמהלך אלוקי לוקח זמן. לא רק הוא מבין, חכמנו הבינו את זה. כשחכמנו תיארו את עקבת הדרשיך, הם בדיוק תיארו את הנפילה הזאת, עקבת חוץ פייסגה וכו', בן כמה, כולם מכירים. למה? למה זה הכרחי? כי בתהליך היציאה, בתהליך סקיפת הקומה הלאומית, בתהליך ההולך אותך קומיות, זה מעבר מסוכן. זה מעבר שעלול להביא את מה יעשה הבן ולא יכתב. זה לא פותר את הרב קוק להילחם בכל דרך, על שמירת השבת, על שמירת השביעית, על המדינה היהודית, על רבנות, על כל מה שצריך לעשות, אבל מתוך עיניים שרואות את הסנגוריה על עם ישראל, לא את הקטגוריה. גם בדורון הזה, אם אדם רוצה, הוא צריך, רוצה תשובה, הוא צריך תשובה עילאה. תשובה עילאה זה להבין את דרך השם. עוד ידע את דרכך. להבין את איך הקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו, להסתכל על העולם מהמבט שלו לרגע. כשאתה מסתכל על העולם מהמבט שלו, הכל נראה אחר. חכמים אמרו שאברהם אבינו ראה את העולם מהמבט האלוקי, ויוצא אותו החוצה, צא מהצטגנות שלך, לקח אותו למעלה, הוא מסתכל מלמעלה והוא רואה את הכל והוא מבין. אז אין לו קטגוריה על עם ישראל. הוא גם מבין, הוא גם לא מתמוטט. נכון, עכשיו אין לי בן, אבל הוא כבר רואה את הירידה למצרים, את היציאה למצרים, הוא כבר רואה את זה, עשרת העמים, זאת אומרת, ימות המשיח, הוא רואה את כל התמונה, מלמעלה. כשאתה רואה את זה מלמעלה, אתה מבין איך השם הולך את העולם, ויאמן בהשם. דוד המלך גם כן. דוד המלך הוא לא בכעס, זה פלא גדול. כל המאמרים שהוא עובר, כל הטלטולים שהוא עובר, כל מריבות הבן שלו, כל הגירוש, כל חותנו, כל האבא שלו, כל המהלכים האלה, היו הולכים לעשות אותו בהחלט אדם הכי מריר בעולם. הכי מריר, הכי מתוסכל, הכי צריך טיפול. אבל דוד הוא אדם הכי שמח. איך אתה הכי שמח?
תהילים זה, עין טובה, כל תהילים זה, בכל יום אברכך, הרי ממך השם בכל עת, תמיד תהיה טוב לפי. מה אומרת? לנצח. בבורכה מפני אבשלום, לא, לנצח. קינה מבעלים. מזמור, קינה. איך אתה מצליח להגיד מזמור כשהבן שלך מורד בך? זה כשאתה מסתכל מהבת של דרך שלך. אבל כשאומר דוד המלך, יבונו של עולם, אורה לי השם דרכך. כשאני אראה את הדרך, איך אתה עושה את הישועה. כשאני אזכה לדבר בעיניים שלך, אני אזכה לומר מזמור ולא קינה. כשהוא זוכר לומר מזמור ולא קינה, הוא מצליח למלוך, הוא מצליח להקים את מלכות בדוד, הוא מצליח לנצח. זה בדיוק ההבדל בין חטא המרגלים, שכולו בחיינות, מתוך פרספקטיבה של חגבים, לבין המזמורים האלה שמתוך פרספקטיבה של ענקים. ואנחנו רואים את זה כל פעם, כחלק מנפילת הפעם ועד מתיקון החטאים של אשם ובגדנו, כדי להביא אותם לאותו מקום, להתבונן ולהבין את דרך השם, עוד אני השם ואוכל, דרכך, אוכלותיך למידני. כי בדרך הזאת אנחנו נתקן. טוב וישר השם, כן, יורך חטאים בדרך, בדרך, ידרך הנביא במשפט ולמד הנביא דרכו. זאת דרך לתקן את הקלקול, וזאת אולי הדרך של ראש השנה שכולה בנויה על תשובה עילאה. אנחנו לא מזכירים השם ובגדנו, אנחנו מזכירים את מלכות השם, את המהלך הכללי האלוקי, ומתוך כך אנחנו מתקנים. יהיה רצון שנזכה כולנו להגיע לתיקון הגדול, מתוך ראייה גדולה, מתוך תשובה עילאה, שיהיה לכם שנה טובה, שנה טובה ומבורכת, אמן ואמן.